ככה, המצגת שאתם צריכים כרגע זה מצגת שנקראת הדפסה ושכבות. אני אפתח לכם את זה רגע. ככה, יש לנו, רגע, מצגות, יש לכם ככה. סך הכל שהעליתי הכל לקלאסרום כמובן, אתם יכולים להוריד את כל המצגות בבת אחת. הכרת ממשק זה מה שדיברנו עליו בשיעור הראשון, מי שפספס שיעור הראשון צריך לעבור על כאילו על הכרת ממשק. גם כל הדברים שאתם לא זוכרים, פתאום נכבה למספרים, פתאום הקווים יוצאים עקומים, פתאום לא רואים נקודות חיפוש, כל זה נמצא במצגת הכרת ממשק. אם משהו ישתבש לכם בהגדרות של השרטוט שלכם, תבואו להכרת הממשק ותראו ששם תמצאו את התשובות. פקודות יצירה זה מה שדיברנו שבוע שעבר, היום אנחנו נמשיך לדבר איתו בסוף השיעור, כי לא תרגלנו כאילו את הקופי, את המוב, את כל הרוטייט, כל מה שאמרתי בסוף בהקלטה. הגדרות הדפסה זה מה שנלמד היום, ושכבות זה מה שעכשיו אנחנו לומדים, ממש עכשיו. אז אני מראה לכם את זה לפי המצגת, כדי שתוכלו גם בבית לראות את זה. אז השכבות אנחנו מנהלים בחלון שנקרא layers, חוצץ שנקרא layers, נכון? רואים את זה באוטוקאד שלכם, בואו נפתח את זה פה. זה החוצץ. עכשיו, בואו נבין שוב, אני אחזור על זה. השכבות זה הגדרה של הקווים. הגדרת קווים. כרגע, הגדרת קווים. מה זה בעצם אובייקט? תקשיבי רגע, זה אותו דבר. האובייקט נוצר מהקווים, נכון? אז הקווים בעצם הם אלה שמשויכים לאובייקט, והאובייקט משוייך לשכבה. אז, וכל מה שאנחנו רואים, אני אדגים לכם את זה עכשיו ממש על הדף הלבן שאתם תראו בהדפסה. זה נקרא שרטוט שמסורטט לפי שכבות. מה אנחנו רואים פה? הכל שחור לבן, זה מה שתקבלו בסוף. תקבלו דף עם קווים שחורים. אין יותר הבדל בין הקווים חוץ מהעובי שלהם. זה ההבדל היחיד שאנחנו יכולים לתת, השוני היחיד והחשיבות תלך לפי העובי של הקו. מה שהכי עבה בשרטוט, מה זה אומר? זה הכי חשוב, זה הכי, זה בטון, זה הכי כאילו עומד, זה הכי יציקה, זה הכי חשוב בשרטוט. אחר כך באות קירות פנים, הן פחות עבות, אבל עדיין בעובי מאוד מאוד בולט, כדי שנראה את ההיקף של הבית. מה שאנחנו רואים יותר דק זה החלונות, כדי שנוכל להבדיל איפה יש קיר, איפה חלון. דלתות כמובן, למה יש פה קווים מקווקווים? יש משהו מתחת, בעצם זה עדן החלון שמתחתיו יש קיר ממשיך, נכון? כן, אבל לא חייבת לרשום את זה. זה עניין, אני רק מסבירה מה אנחנו רואים בשרטוט ומה ההיררכיה. אז הכי חשוב והכי בולט זה קירות, פנים, חוץ וכולי, ועמודים, יציקות למיניהם, בלוקים וכאלה. אחר כך אנחנו רואים חלונות ודלתות, שזה פחות עבה אבל עדיין בולט. ואחרי בסוף אנחנו רואים את הרהיטים וגם מידות. למה אנחנו בעצם רואים מידות הכי דקים? תסתכלו, אם אתם תראו עכשיו את הדף הזה, אתם תראו שיש כל כך הרבה מידות, שאם הם יהיו אבות, אנחנו לא נראה שום דבר. הכל יהיה מפוצץ במידות. כן, זו תוכנית שקיבלתם הגדולה כאילו? כן, אבל זה אין רהיטים לפחות. זה קטן פי 3. כן, אבל לא היו, את יודעת, כי היה דברים שאנחנו צריכים, מקסימום תקבלים את המידות של החלונות, של הדלתות. אני ריחמתי. למה? כי אתם לא תקבלו את זה בחיים, כי שרית נתנה לכם משהו שבאמת אתם יכולים לראות בפועל. שתהיו מוכנים. להתגרה אותנו. שלחה אותנו כבר לעבוד. השרטוטים לא מפורטים, הם לא מדויקים,
הם לא לפי שכבות לפעמים, אתם מקבלים ככה אוסף של קווים, ולכו תדעו מה פה הקיר, מה פה החלון. הגרפיקה בעבודה שלנו בסרטוט, זה דבר היחיד שאנחנו מדברים, זה אותה שפה שאפשר לדבר בשפה הזאת בכל הענף. בנאים מבינים את זה, קבלנים מבינים את זה, אדריכלים, מעצבי פנים, רק תוכנית. לא, אי אפשר להסביר להם את זה בעל פה. צריך לתת להם תוכנית והכל יהיה ברור. איפה אתה שם קיר, איפה אתה שם חלון, איפה אתה שם דלת. אם נספיק פה חום לא נגד ציבור וזה, ותתחיל להסביר לנו עוד פעם איך לקרוא, מזה ששאלו אותך עכשיו לדבר חלון, מה זה כמה בקצת, אין לנו את הבסיס בצורה טובה. זה בסדר, בסדר. קודם כל, אנחנו נעשה את זה היום ומחר, שבוע הבא, כשאנחנו נסרטט חלון, אני אסביר למה מסרטטים אותו ככה ומה אתם רואים בתוך הסרטוט. זה שאמרת עכשיו שהקו מקווקו ועומד עם תחתיו קיר, והכי הגיוני שזה נשמע, אבל לא ידעתי לקרוא את זה בצורה כזאת. מצאתי את הבסיס איך לקרוא תוכנית נוספת. לעבוד. בסדר, ננסה מה שנוכל, מקסימום שרית בטוח תשלים. שאלה אני יודעת. באמת. יאללה, אז בואו נדבר כרגע על השכבות. כשאתם מקבלים תוכנית או פותחים תוכנית חדשה לגמרי, אין בה שכבות בכלל. היא נקייה. המטרה שלנו זה לא רק עכשיו ללמוד איך עושים שכבות, איך יוצרים שכבות, איך מתפעלים שכבות, אנחנו גם רוצים לשמור את הרשימה שלנו שאני אתן לכם כבסיס, אתם אחר כך תוכלו גם להוסיף דברים שאתם רוצים על דעת עצמכם, אבל אנחנו רוצים לשמור אותם אחר כך בקובץ התבנית שלכם. כדי שתוכלו בפעם הבאה לפתוח קובץ ושם ישר יש את הרשימה הזאת, ולא צריך לעשות את זה שוב פעם. בסדר? אז זה גם על הדרך אנחנו נעשה את זה. אז כרגע שימו לב, נגיד זה הקובץ שפתחנו היום, נכון? יש לכולם שיעורי בית, זה הקובץ שלנו. ברשימת שכבות אתם לא תראו שום דבר, חוץ משתי שכבות, שזה 1-0, זה שכבה הבסיסית שסרטטנו איתה, והשנייה def points, תרשמו לכם, שכבה 0, זה שכבה בסיסית, זה גם מוקלט, כן? זה שכבה בסיסית שאנחנו מסרטטים איתה כל הזמן, היא תמיד מופיעה אצלנו למעלה בשורה הזאת, תמיד אנחנו רואים 0 לבן, ככה עם מריבוע לבן, למעלה, בחוצץ layers, אתם יכולים לראות אצלכם במרכז של הסרגל, רשום layers, ובשורה הזאת יש מנורה, שמש, מנעול, ריבוע לבן ורשום 0. זה הברירת מחדל, מפה אנחנו מתחילים. השכבה השנייה שאנחנו נראה אותה זה def points, טוב. אתם לא רואים את זה עכשיו, אתם רואים רק במסך שלי, אין לכם את זה במחשבים, אל תנסו. זה נקרא def points, והשכבה הזאת היא שכבה שלא נראית בהדפסה. אתם לא נוגעים בשכבה הזאת. כל מה שתנסו לסרטט בשכבה הזאת, ייעלם ברגע שתרצו להדפיס את הסרטוט. זה לא נראה, זה שכבה בלתי נראית. אוקיי? היא שכבת עזר למתקדמים, מי שרוצה לעשות לעצמו איזה שהם הערות, ושלא יצאו בהדפסה, בסדר? אבל בינתיים אנחנו לא בשלב הזה, אז תרשמו לכם לא להשתמש בשכבה def points, לא משתמשים בה. יופי. אז בואו נראה את המבנה של העבודה שלנו עם השכבות. המבנה של החוצץ layers, אוקיי? הוא מורכב מכפתור גדול שנקרא layer properties, אני ארשום את זה גם על הלוח. layer properties, תרשמו לכם את זה. הכפתור הגדול אנחנו כל פעם נשתמש בו ליצירת שכבות. אוקיי, אנחנו מדברים על layers, ויש לנו חוצץ, נכון? כזה, אני עושה סכמה. זה חוצץ למטה, רשום layers. נכון? ככה זה נראה.
עכשיו, פה בפינה יש כפתור גדול, שנקרא Layer Properties. Layer Properties. אוקיי? בכפתור הזה, כשאנחנו פותחים אותו, אנחנו נראה את הטבלה עם רשימת שכבות. רשימת כל השכבות שאנחנו נרצה ליצור. רשימת שכבות. ב-Layer Properties אנחנו משתמשים כדי ליצור שכבות, לנהל שכבות. הכוונה לנהל, את השכבות אפשר לכבות, להדליק, לנעול ולעשות גם כל מיני מניפולציות. את זה אנחנו עושים ב-Layer Properties. אז בכפתור Layer Properties, כשתיפתח הטבלה, אנחנו ניצור שכבות וננהל שכבות. אוקיי? זה ברור. עד עכשיו זה ברור, נכון? רק ליצור ולנהל. הדבר השני שאנחנו מנהלים בו את השכבות, זה שורת השכבות, אני קוראת לה. שורת השכבות. היא למעלה, כרגע יש פה מנורה, יש פה שמש, יש פה מנעול, ויש פה ריבוע עם צבע, ורשום 0. זה שורת השכבות. עכשיו, מה אנחנו עושים בה? אנחנו משייכים אובייקט לשכבה. משייכים אובייקט לשכבה. רק את זה. זהו. בשורה הזאת אנחנו נשתמש כדי לשייך אובייקט לשכבה. שכבה לאובייקט, לא משנה. השורה הזאת, היא היחידה. אין שם יותר שורות. יש כפתור גדול ויש שורה. 0 זה שכבה. סיסיפה. כן. כל הקווים שסרטטתם עד עכשיו הם משויכים כבר לשכבה 0. כבסיס, כי אין לנו שכבות אחרות. אוקיי. וכל הסימנים הקטנים מתחת, נכון? יש פה מנורות, יש פה שמש ופתית שלג, יש פה מנעול כזה ומנעול סגור, ויש שם איזה שהם רשימות, ערימות דפים כאלה ואחרים, זה ניהול קיצור בעצם, ניהול שכבות. כל מה שאנחנו עושים פה, אנחנו יכולים לעשות בקיצורי דרך פה. זה אותו דבר. אוקיי? זאת אומרת, זה וניהול, סליחה? זה וזה אותו דבר. ניהול שכבות, וזה גם ניהול שכבות. בסדר? אני חוזרת על זה. יש לנו Layer Properties, זה טבלה שבה אנחנו יוצרים שכבות ומנהלים שכבות. יש שורה שבה אנחנו נשייך אובייקט לשכבה, ויש פה קיצורי דרך של ניהול שכבות. כל הכפתורים שתכף נלמד. בסדר? אז אני מדגימה. במצמי משתמשים בזה או בזה? לא. אוקיי, אני פותחת Layer Properties ובואו נראה מה יש שם. כשפתחתי, לחצתי על הכפתור, הוא נהיה תכלת כזה, נכון? ואנחנו רואים, יש פה איזושהי טבלה. עכשיו, הטבלה שלכם בפעם הראשונה תקפוץ בצורה כזאת. לכן אתם תצטרכו למשוך אותה ולהתאים אותה למסך, כדי שלא תפריע לנו בכל המסך, שלא תקפוץ לנו. אז אנחנו לוחצים על הפס האפור הזה, ופשוט מצמידים את זה לשמאל, לצד שמאל. עכשיו, כשאנחנו מסתכלים על הרשימת השכבות, אנחנו רואים כאן שתי שכבות, 0 ו-Dev Points. בואו ננסה לפתוח עכשיו את המחשבים שלכם ולראות את הדברים האלה פה. הלאה. אז אמרנו שפתחנו את Layer Properties, תסתכלו על הלוח.
ב-Layer Properties סגרנו את הפילטרס, אנחנו לא צריכים אותם, אנחנו רואים את הטבלה מוצמדת יפה לצד שמאל. עכשיו, בצורה כזאת, אנחנו כל פעם נראה את הטבלה. עכשיו, כשאתם לוחצים שוב פעם על Layer Properties, שוב פעם על הכפתור הגדול, זה נסגר. עכשיו, אם רוצים לראות אותו שוב, אנחנו לוחצים עליו שוב, אז זה לא מפחיד, זה בסדר. זה לא נעלם לתמיד, זה פשוט נסגר ונפתח. אבל מה המטרה שלו? תכף אנחנו נלמד את המטרות שלו. יאללה. רגע, זה שנפתחנו שורה אחת, זה בסדר? כן, היא אמרה שזה כן. בסדר. כן. רגע, אבל למה אנחנו גם שתהיה לנו עם זהו שפתח, למה אני לא צריכה לעשות כל הצעת מה שיש לי, זה מה שיש לכם. כן, אבל שואלת לפתוח על התוכנית שהיא בנתה. כן, רק עם השרטוט אני צריכה. אנחנו נכנסים מפה והלאה רק לתוך השרטוט עם השיעורי הבית. אין בעיה, אין לי בעיה, בסדר. אתם לא צריכים את זה עכשיו, תסגרו את המחשבים שוב. לסגור. אם אתם רוצים לראות את זה במחשבים שלכם, תראו, אבל לא ללחוץ על הדברים עכשיו. ולהסתכל על הלוח, אני בהקלטה. אוקיי, כשפתחנו את ה-Layer Properties, המטרה של Layer Properties, יש שתי מטרות, נכון? המטרה הראשונה היא ליצור שכבות. אז מה שאני עושה עכשיו, אני יוצרת שכבה מספר 1, ואני אקרא לשכבה הזאת קירות חוץ, כי זה מה שיש לנו בשרטוט בינתיים, אין לנו כלום יותר, נכון? אז ליצירת שכבה, מעל שורה שקוראים לה name, אם אתם תסתכלו ב-Layer Properties Manager, יש לכם פה רשום name, נכון? מעל name יש ערימת דפים עם כוכבית, כן, עם שמש צהובה קטנה. הכפתור הזה נקרא New Layer. כן, אני יכולה לעמוד. כשפתחנו את הטבלה של השכבות, פתחנו את הטבלה של השכבות, פה אנחנו רואים רשימת שכבות, ופה מעליה, פה רשום name. נכון? זה השם של השכבות. מעליה יש ערימת דפים עם כוכבית צהובה. זה נקרא New שכבה חדשה. Layer. זה בעצם. שכבה חדשה. אני לוחצת, אתם לא עושים שום דבר. אתם רק מסתכלים. אני מזכירה. אני לוחצת על Layer Properties, ואז נוצרה לי שכבה חדשה, שורה חדשה. להסתכל רק על הלוח הזה. רק על הלוח הזה, לא ליצור שכבות עכשיו. בבקשה. עוד הפעם. אני כן, אני אאסוף אתכם בפעם הבאה במקום אחד. New Layer, אני לחצתי פעם אחת, נוצרה לי שכבה חדשה, שזה בעצם שורה חדשה בצבע כחול. מה שרשום כאן Layer 1 הוא פעיל ואפשר למחוק אותו ברגיל, פשוט למחוק את השם הזה ולכתוב את השם שלי. אז דבר ראשון שאני עושה, אני כותבת 0,1 מקף. למה 0,1? אני רוצה למספר, לא לפי הלב בית של כן, אלא לפי החשיבות של השכבות. ואני רושמת, לא בעברית, רק באנגלית, אבל נגיד וול, בסדר? באותיות גדולות. Enter. כי העברית לפעמים עושה לנו באנטר או בתף שורה חדשה במקום להמשיך לכתוב, ואז זה משבש את הדברים. אז ברגע שלחצתי על Enter, הוא רשם לי שם 0,1 וול, אני מדלגת על כל הסימנים לפני הצבע ומגיעה לצבע של השכבה. אנחנו נגדיר לכל שכבה רק 3 פרמטרים חשובים שאנחנו צריכים, רק 3. 1 זה צבע של השכבה, הצבע תרשמו לכם בצד, הצבע של השכבה הוא רק כדי להבדיל ולראות את השכבה במסך השחור, זה לא קשור להדפסה, בהדפסה כל השכבות הכל שחור. אבל כאן במסך, כדי שנראה את זה בצורה כזאת, בתוכנית, כדי שנוכל להבדיל בין קירות חוץ, קירות פנים, חלונות ודלתות, וזה לא יהיה אותו צבע הכל, יהיה לנו יותר קל אם אנחנו נבדיל בצבעים רק באוטוקאד. זאת אומרת, הצבעוניות הזאת היא רק בשבילנו.
אז כשאני רוצה לשנות את הצבע, אני לוחצת על הכפתור, ממש על הריבוע עם הצבע, וקופץ לי, אתם לא עושים שום דבר, רק מסתכלים, כן. רק מזכירים. אז כאן יש לנו פלטת צבעים. שימו לב על הפלטה, זה גם חשוב להבין. אל תשימו צבעים שהם יותר רחוקים מהאמצע, כי הם יותר כהים. אתם לא תזהו אותם במסך. תעשו הצבעים הכי באמצע. כן, ממש קרובים לאמצע, כל צבע שבא לכם. באמת, אני לא קובעת לכם. מה שאתם רוצים. זה נשמע לכם מקובל? לא. אין משהו שהוא מקובל. באמת, כל אחד מה שבא לו. אני אתן לכם רשימה שלי עכשיו תכף לתרגול. אתם יכולים להתחיל מזה, עם מספרי צבעים שאני אתן לכם, ואחר כך מה שבא לכם. תעשו מבחינתי פסטלים וכל העיצוב שאתם רוצים. עכשיו, מה אני בוחרת? לדוגמה, בחרתי צבע. ברגע שבחרתי צבע, אני רואה למטה רשום את המספר שלו, נכון? לכן גם אפשר, אם אתם יודעים מראש איזשהו צבע, לפי רשימה כלשהי, אפשר לכתוב את המספר, ואז לראות שזה הצבע ירוק, לדוגמה, אוקיי? וכך הלאה. אז דבר אחד, אנחנו בחרנו צבע. הדבר השני שאנחנו עוברים אליו זה line type. line type זה עניין של הכפכובים. לא, כפכובים. פה סוג קו, בדיוק. פה אנחנו מחליטים האם הקו הזה זה קו ישר, מלא, רגיל, שהוא נקרא continuous, בסדר? מה שרשום, או שזה קו מקווקו, קו נקודה, קו זיגזג, מה שיכול להיות. סוגי הקווים. סוגי הקווים. סוגי הכפכוב של הקו, אוקיי? סוג קו. והשלישי והאחרון שאנחנו מגדירים, line weight, שזה עובי של הקו. עכשיו, כשאני לוחצת על המילה default בשורה שלי, נכון, wall, לא הייתי שם, לא הייתי במקום הנכון, סליחה, אני פה, זה השכבה wall, הגדרתי לה צבע, עכשיו אני עוברת ל-line weight של אותו הקו, עובי הקו, אני רואה טבלה, ובטבלה אנחנו נתחיל מהקו הכי עבה בשרטוט, והוא יהיה 0.60 מילימטר. זה יהיה קו קירות חוץ. אז תרשמו לכם, קו שאנחנו מגדירים, השם שלו 01 וול, צבע שלו לבחירתכם, והעובי קו שלו 0.60. מפה והלאה אנחנו רק נרד בעובי, אוקיי? כי זה הקו הכי עבה. ופתחת את הליין. די, כן. לא פתחתי אותו. אפילו לא פתחתי אותו. לא פתחתי אותו, כי כרגע בוול אין לי כפכובים, אין לי מה לפתוח אותו. כן. אז פה את בחרת רק את העובי ואת הצבע. רק את הצבע ורק את העובי. זאת אומרת, נתתי לו שם, צבע ועובי קו. 3 פרמטרים. עכשיו, כשנגיע, תכף אני אתן לכם רשימה, אני אשלח אותה בוואטסאפ כדי שתוכלו לראות אותה בטלפון ולעשות אותה במחשב. אחרי שנגיע לשכבה שבה יש כפכוב ראשון, אנחנו נעצור ואני אדגים איך אנחנו בוחרים את הכפכובים, כי כרגע אין לנו, אוקיי? אז אני עושה את זה שוב עם שכבה הבאה, אתם רק מסתכלים, אנחנו נעצור את ההקלטה ונתחיל ליצור שכבות, בסדר? אז כדי ליצור שכבה, אני הולכת לכפתור New Layer, לוחצת עליו, קופצת לי שורה חדשה, אני רושמת בה 0.2 וול פנים, נגיד ככה, כל אחד יכול לכתוב איך שבא לו, רק תבינו מה אתם כותבים, משנה את הצבע לצבע אחר, ומשנה את העובי ל-0.40. סיימתי. כן. אוקיי? שומרת, אני יוצאת מהקלטה, ושולחת לכם עכשיו את הרשימת שכבות. רגע, אז אני אדגים קודם את הרשימת שכבות, שתבינו מה אתם צריכים לעשות. אנחנו רק מגדירים בעצם. רק יוצרים שכבות. זה תרגול מאוד פשוט, שום דבר לא קורה בשרטוט. ככה. אתם תכף 0.40. אוקיי, אז בואו נראה מה יש לנו. יש לנו כפתור, נכון? להתחלה. 4 שכבות הראשונות אנחנו כרגע לא יוצרים, כי עוד לא למדנו מה זה,
עוד מעט נלמד. אתם מתחילים משורה 0-1 וול, רואים מה מספר של הצבע ומה עובי של הקו. ברגע שתגיעו להידן 2, זה שכבה 0-5 הידן שמאל, תעצרו, תיצרו את השכבה הזאת ותעצרו. ואז אני אסביר. בעצם נותנת הוראות נכון? את רוצה שנקרא להם גם באותו שמות? כן, בינתיים כן, עד שתבינו. עכשיו זו הגדרה כללית, כמו שבהתחלה הגדרנו? כן, אני זאת אומרת, שלחתי. כל ההגדרות האלה יחולו על כל התוכניות מה שלנו? אמרת לזה? רגע, אמרת לעשות... טוב, אבל תקשיבו, אפילו שאתם בהפסקה, אבל תקשיבו, אני מקליטה את זה בהקלטה. אני מוחקת את ה-def points כדי שהוא לא יופיע לנו בכלל, כי לחלק יש, לחלק אין, עדיף שהוא לא יהיה. ואני רואה שאני לא יכולה לעשות אותו. בסדר. יש לי וול ויש לי וול פנים, הגדרתי להם את השכבה, הגדרתי צבע, הגדרתי עובי קו, אני ממשיכה לווינדו, אני לוחצת על הכפתור, אני רק חוזרת על מה שעשיתי ומשלימה את הפער, הכל בסדר. 0-3, ווינדו, Enter, אני בעברית, זה לא טוב, ווינדו, זה היה רוסית, עכשיו נגיע לאנגלית, יופי. אני לוחצת על הצבע, בצבע אני בוחרת 130. בעובי קו אני רושמת 0.20. לוחצת על הכוכבית, רושמת 0.4, מקף, view, איפה שומרים? באותו מקום. זה כבר שמור, פשוט save. לא צריך לעשות שום דבר מעבר לסייב. בוחרת צבע 73, ועובי קו 0.13. שוב כפתור 0.4, view 15, משנה צבע 151 ו-0.15. לוחצת על כפתור 0.4, view 18, צבע 170 ועובי קו, מה שהשם אומר, 0.4, view 0.20 ו-0.20 ו-161. סיימתי. עכשיו אני עוברת לשכבה האחרונה, 0.5, הידן שמאל. באנגלית הידן שמאל זה כפכוף קטן, כפכוף צפוף, אוקיי? אפשר לכתוב את זה איך שאתם רוצים, אבל באנגלית. והצבע של הקו הזה יהיה 31 אצלי, זה ככה בחרתי, והעובי קו 0.13. עד כאן אנחנו מסונכרנים. כולם חזרו מהפסקה או שזה עדיין... אז... עם הקווים המקווקווים אנחנו מראים כל מה שנסתר. יש משהו שנסתר מעלינו, ויש משהו שנסתר מתחת למשהו. לדוגמה, יש לי שולחן, מתחת לשולחן יש איזושהי שידה, נגיד. אז את השידה הזאת אני אסרטט בקו מקווקו, כי השולחן מסתיר אותה ממנו. בדרך כלל אנחנו נסרטט דברים כמו קונסטרוקטיביים יותר, לא אכפת לי מהרהיטים מה מתחת למה. אכפת לי נגיד שיש לי איזשהו מדרגות לדוגמה, יש לי מדרגות, סרטטתי מדרגות, אני מסתכלת מעל המדרגות, אבל מתחת למדרגות שמתי שירותים, נכון? יש לפעמים בחדר מדרגות, מתחת למדרגות, שמים איזשהו מחסן או שירותים, אסלות וכיורים. כל משהו שהוא מוסתר בעצם... משהו שהוא מתחת, כן, צריך להראות את זה במקווקו. ובנוסף, כל מה שמעל הגובה ראש שלנו,
מעל 1.80 מטר, כמו שדיברנו שבוע שעבר, כשחתכתי את הבניין בגובה 1.80 מטר, כל מה שמעל, כמו גגות, מדרגות שהולפות הלאה ואני צריכה להראות אותם במקווקו, הדברים האלה שרית יותר תעצור אתכם על זה, כי היא תלמד אתכם תוכניות לביצוע, היא תסביר לכם מה מסרטטים בקו מקווקו, מבחינתנו בצורה גרפית אנחנו מגדירים את הקו, זה הכל. אז כדי להגדיר את הקו המקווקו, שהוא נקרא הידן שמאל ונמצא בשורה מספר 5, אני צריכה להיכנס לטור של ליין טייפ וללחוץ על מילה continuous, כי כרגע זה לא מוגדר. אז אני נכנסת לליין טייפ, למילה continuous, לוחצת עליה, וקופץ לי בטור של ליין טייפ, בין צבע לבין ליין ווייט, יש לנו טור של ליין טייפ. בכל הרשימה רשום כרגע continuous, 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 אין משהו אחר. אז אני לחצתי על מילה continuous בשורה של hidden small, וקופץ לי חלון. בחלון הזה אנחנו לא עושים שום דבר עכשיו במחשב, אנחנו רק מסתכלים ומנסים להבין. מי שרוצה כותב. ברשימה כרגע, מה שאתם רואים line type, יש רק continuous, אין משהו אחר. אנחנו צריכים לטעון עוד כפקובים נוספים. אז אנחנו לוחצים על מילה load, ומחפשים כפקובים. אז מה שאתם צריכים, תרשמו לכם מה אתם צריכים, הידן שמאל. לבחור את הידן שמאל כפול 2. בתוך הרשימה אתם בוחרים מילה, סליחה, הידן שמאל כפול 2. הידן כפול 2. בתוך הרשימה הידן כפול 2 בוחרים את זה ואז לוחצים אוקיי. בנוסף לזה בואו נבחר כבר עוד משהו שאנחנו נצטרך בינינו. לא, אנחנו לא עושים איתי, אתם רק מסתכלים. לא יודעת כמה פעמים אמרתי את זה היום. לועד, ואנחנו צריכים להוסיף עוד אחד שנקרא דש דוט. דש דוט זה קו נקודה קו. דש דוט. גם סוג קו שהוא קו נקודה קו, אנחנו נצטרך אותו. הכפול 2 זה המרחקים בין הכפולים? כן, כן. למה אני רוצה אותו כפול 2? כי מדדתי, וזה הכפקוב הכי טוב שיוצא בקנה מידה 1:50. ודש דוט רגיל, דש דוט בלי המספרים. דש דוט והידן כפול 2. הידן כפול 2 זה ל-0.5. דש דוט והידן כפול 2. זה שני הכפקובים שאנחנו צריכים לטעון, כן? אבל היות שהיינו בשורה של הידן שמאל, אז אנחנו צריכים ללחוץ על הידן כפול 2. אחרי שטענו את זה, אנחנו צריכים לבחור הידן כפול 2 וללחוץ אוקיי. ברגע שאני עושה את זה, אני רואה שברשימה שלי כרגע מופיע הידן 2. בואו נעשה את זה ביחד. עכשיו כן. עכשיו אני אחזור על זה, איך אנחנו יודעים להבחין באיזה שכבה הקו. אנחנו בוחרים את הקו ומסתכלים למעלה בשורה, רשום 0, זה אומר שהקו הזה בשכבה 0. עד כאן הבנו. עכשיו, איך אני יכולה לשייך אובייקט לשכבה אחרת? אז שלב אחד, אני בוחרת את הקו, אפשר כמה קווים, אוקיי? בוחרת, קודם כל לבחור את האובייקט, אני רוצה לשייך אובייקט לשכבה. בחרתי את הקווים, בוחרת, פותחת את הרשימה, ולוחצת על השם של השכבה. אל תלחצו על המנעולים, מנורות וכו' וכו', כי זה ישנה לכם לא את השכבה. ללחוץ על השם ולעשות escape. כי אם לא תעשו escape, תמשיכו בתהליך, תשייכו את זה למשהו אחר. אוקיי? לבחור, בטוח שלא, כי לא אמרתי ידע לעשות, לבחור את הקווים, להעביר את השכבה ולעשות את זה. אצלכם
השכבה וול בלבן. אתם לא תראו את ההבדל. זה הצורך. אז כדי שתראו את ההבדל בוול, תשנו עכשיו את הצבע, סתם לצורך העניין, לצבע אחר. ברגע שהשכבה כבר משויכת לאובייקט, שימו לב, אני משנה רק את הצבע של אותה שכבה, אני רק משנה את הצבע, זה משנה את הצבע של הקווים. כל מה שאני אשנה בשכבה, יחול על הקווים האלה, כי שייכתי אותם לשכבה. מי שהאוויר הוא על השכבה 0 ולא על השכבה. זה לא משנה בכלל, ממש לא משנה. אבי תמיד על 0, תמיד, 0. כי אנחנו קודם כל מסרטטים בשכבה 0 תמיד, כדי לא להתבלבל, ואז מאפיינים את הקווים שסרטטנו. עכשיו, ברגע ששייכתי את הקווים לשכבה, כשבחרתי את הקווים אני רואה שרשום 0,1 וולט. עכשיו, כדי רק שמתי את הצבע הזה רק כדי שתראו את ההבדלים. עכשיו, מה אני יכולה עוד לעשות עם הקווים האלה אחרי ששייכתי אותם לשכבה? אז דבר אחד אמרנו, אפשר לשנות צבע בקליק. זה אחד. דבר שני, אפשר לכבות את השכבה, אם נלחץ על מנורה צהובה, היא תהפוך להיות לתכלת. למה אמרתי להדליק ולבדוק שהדלקתם את כל השכבות? כי עכשיו ברגע שזה חבוי, ואני אתחיל לסרטט בשכבה הזאת, אנחנו לא נראה שום דבר, כי כרגע השכבה הזאת נעלמה, איננה. היא קיימת, אבל חיביתי אותה. עכשיו אני יכולה גם להדליק אותה בחזרה, ואז לראות את כל הקווים בחזרה. אותו דבר, כרגע בשבילנו און ופריז זה אותו דבר בדיוק, זה רק לכבות. זה נמצא אבל חבוי. אז אם קווים נעלמו לכם, תבדקו שזה פתוח. לבדוק שמנורות פתוחות. דבר השלישי שנקרא מנעול, לוק, זה לקבע, בדיוק, לנעול, זאת אומרת, זה לא לכבות, אנחנו כן נראה את השכבה, אני רואה אותה, אבל אני לא יכולה לבחור אותה, לא יכולה לשכפל אותה, גם למחוק אני לא יכולה אותה. אז לפעמים כשאני ממשיכה עכשיו לסרטט קירות פנים, אני נועלת את הקירות חוץ כדי לא לכבות, כאילו לא לעשות איתם דברים שאני לא רוצה. אוקיי, אז אנחנו חוזרים שוב להגדרה של השכבה. כדי לשייך שכבה לאובייקט, אנחנו בוחרים את כל הקווים, או קווים שרוצים לשייך, פותחים את הרשימה של השכבות ומעבירים לשכבה הרצויה, וחובה לעשות אסקייפ אחר. אפשר לעשות. אסקייפ אחרי שבחרתי? אחרי ששייכת. אחרי ששייכת. אוקיי? תנסו. מי שלא רואה שזה השתנה, תשנו צבע של השכבה ואז יסתדר.